שלום לכולם. אנחנו היום נתחבר למערכת הלמידה מרחוק שנקראת אני בכיתה, בפיתוח של iGrad Web 2 ו-UCO. כרגע מה שאנחנו מנסים בעצם להראות זה איך נכנסים למערכת. בשורת ה-URL אנחנו מקלידים www.anibakita.com. ברגע שנכנסנו לאתר, אנחנו מנסים להתחבר בתור מרצים, מורים. אנחנו נכנסים למוסד הלימודים שלנו. וכאן יש לנו למעלה שני אופציות, התחבר והצטרף. בפעם הראשונה, במחשב חדש או בטלפון נייד חדש, אנחנו בוחרים באופציית ההתחבר. אתם קיבלתם סיסמה לאימייל. כאשר בעצם שם המשתמש שאתם רואים כאן הוא האימייל שלכם, והסיסמה זו הסיסמה שאתם קיבלתם שהצטרפתם. לאחר שאנחנו מילינו את שני השדות האלה, אנחנו לוחצים על התחבר. כאן נפתחות לנו האפשרויות של כניסה לקורסים של מוסד הלימודים שלנו. כרגע אנחנו רואים אוניברסיטת חיפה, תחרות וחדשנות, מרצה פרופסור מיכל גל. מה שאנחנו עושים בעצם, אנחנו לוחצים על הצטרף. לפני כן אנחנו יכולים להעתיק ולשלוח בוואטסאפ או בכל דרך אחרת לתלמידים שלנו את הלינק כדי שהם יוכלו להיכנס למערכת, או פשוט להגיד להם להיכנס לתוך אתר האינטרנט anibakita.com ולהצטרף. ברגע שלחצנו על הצטרף אנחנו מתחברים לתוך המערכת. כאן מאוד חשוב להפעיל את המיקרופון ולא את האוזניות, וכשמפעילים את המיקרופון מאוד חשוב לתת הרשאה על ידי המחשב שלנו לפעולת המיקרופון יחד עם התוכנה. כרגע לי במחשב זה כבר מושב. כאן אנחנו לוחצים על כן. You are now muted. זו הדרך להפעיל. מיקרופון. You are currently the only person in this conference. מצלמה. כאן מצד ימין אנו רואים את הסטודנטים שהצטרפו אלינו, כשהם הצטרפו. ובעצם פה אנחנו יכולים לבצע הרבה סוגים שונים של פעולות. למשל, אנחנו יכולים לכתוב טקסטים. במהלך ההרצאה, כאשר כולם בעצם רואים את מה שאנחנו משתפים. אנחנו גם יכולים לפתוח את המסך הזה כאן לשיתוף של סטודנטים אחרים, או של עוזרי הוראה, כאשר כל אחד יוכל להוסיף, לכתוב, לענות על שאלות. מעבר לזה כמובן שיש כאן צ'אט, שבו אנחנו יכולים לדבר עם הסטודנטים שלנו. קיימות אפשרויות נוספות מאוד מעניינות, למשל להכניס קישור לוידאו מיוטיוב או מכל מקור אחר. כאן אנחנו מכניסים את הקישור ואז בעצם אנחנו נראה את הוידאו משותף בין כל התלמידים. באופן יותר מפורט אנחנו נעשה סרטון שמראה ומסביר על כל פרט בנפרד. כרגע מה שאתם יכולים לעשות זה להתחבר ולנסות ללמוד, לנסות להבין את המערכת, וכמובן שאתם מוזמנים לפנות תמיד אלינו, באתר יש את הטלפון שלנו, את האימייל שלנו, אנחנו תמיד זמינים לשירותכם. בהצלחה, ונשתמע ונתראה.